אנחנו ממשיכים לעסוק במשבר הרכבת. מי שנפגעו באופן אקוטי הם כמובן החיילים שלנו, שכמו בכל יום ראשון היו צריכים את הרכבת כדי להגיע לבסיסים השונים. לא מעט אנשים התנדבו גם בפייסבוק, גם בכלל, להסיע את החיילים למעוז חפצם. אחד מהם הוא העיתונאי הוותיק, דן מרגלית. אני רוצה להזמין שני חיילים שייסעו איתי, אני אביא אותם לאן שהם רוצים. אפשר להציע לך? את נוסעת לחיפה? לפי העיניים היא כבר אמרה כן. אתה צריך לחיפה? יאללה בואו. אני עושה את זה במחאה על כך ש20 דקות לפני שבת בנימין נתניהו ביטל את העבודות. הוא נושא באחריות העיקרית לבלגן הזה. אני כבר לא מדבר על המיליונים שזה עולה למדינת ישראל, על הבלגן שזה עושה, על אי הנוחות, על שיבוש כל ההליכים הרגילים. ככה לא מקבלים החלטה. לכן אני חשבתי שתפקידי לבוא לכאן ולומר לחיילים שמעוניינים, יאללה בואו ניסע. טוב, למרות המחוות האלה, החיילים היום מה לעשות עדיין צבעו על דלתות האוטובוסים, לא היה מספיק מקום, היה בלגן, הם מן הסתם מחרו לצבא,